טורי מוד, אבל עם זומבים כאילו, משהו כיף. תתחיל. כן. אתה לא רואה שיש אור עלילה? עלילה. לא יודע, אני וחברים שסיימנו את הסטורי ואז נהיה לנו פתאום נייטמר. ראיתי בגן זה, קריפטו? זה חבר שלי מלא דם, אתם דפוקים. למה אני רובוט? חכה, עכשיו אנחנו נשחק כולנו ביחד? כן. רגע, וזה עם התמודות שלנו, של המולטיפלר? לא, של הסטורי. אנחנו בחורות, כאילו. נדיר. אה, אנחנו הבנות האלה שושבות? בדיוק. כן? לא, מה אתה דפוק? רגע, חשבתי. מה זה דפוק? הוא לא חופר, זה מי שקריין חופר, זה המחשבות שלנו כאילו. מי רוצה לחשוב עליו? ראית מה אני חושב? אופה אופה, אופה אופה, פיצוי צפיצוי. אופה, מעניין. הוא מת, הוא הולך. מה זה, יש הכל של בחורה? כי אנחנו בחורה! ורגע חשבתי שכן. ירין גם פה? כולם פה, כולם. הנה, וואחד, תנין, תלת, ארבע. איזה ערבי אני. הגבעתי לך איזה שם. אסמאל, אני אמה. וואלה, קרלי מת. מה זה, נראה כאילו יש לו גז פלפל על החולצה. נכון? כן. די, איזה חופרים. כמה חיידקים. עשיתי גם סימה הזאת כבר. כן, אבל זה עם זומבים הפעם. אמור להיות עם זומבים. זה הסיוטים, זה חלום, סיוטים שלו כאילו. אתה לא יכול להעביר? אני יכול. אבל זה ליוטיוב. נו, תעביר, נו, שם. יאללה, יאללה. נו, עשיתי סקיפ עם זה סקיפ. לחץ ארוך, עלי. עשיתי סקיפ כבר. לא, אתה צריך ללחוץ ארוך, ללחוץ... לא, אני משחק, מה, אתם מבינים? וואלה, אתם לא זזים, למה אתם לא זזים? אין לנו דובר את הסרטון. מה, איזה לאג. אם עכשיו יש כזה עם גובה, נכון? כן. מה? אני כבר התחלתי לשחק. שיש לו מרים. פאק, מה דעתי? אה, אתם צריכים להחיות אותי! נו, יאללה. מה, לך אתה כבר התחיל, שי? כן, סתם, יראה לך. יאללה, התחלנו. מה, אנחנו עם אקדח, יאללה. מה זה, אני עם אקדח? כן, כי אנחנו נגד זומבים! וואלה, סנייפר! סנייפר! יש, מג! יש לי שתי אקדחים! איפה אתם? יש לי שתי אקדחים! יש לי פה תחמושת! לא! לכו תציל את ירין, שמי שיציל את ירין! אופי מפה, זונה עם קרחל! איפה אתה? הוא! אני בא אליך! אך, מתתי! תשמע, אני בא, רגע. אני... תעזרו לי! הכול פה פיסטול, אני בא. תעזרו לי! אני בא! תציל... תחפה עליי רק. תחפה עליי, אומרים לך, תנהרגו אותי! באמת.
יארין, מה יש לך יארין? יש לי שתי אקדחים, מה זה? לכם יש רובים, זה לא... לי גם יש שתי אקדחים. יארין, אחי מסכן. מי פה יא זונה? שוט גן! וואי, כמעט לקחתי רובי. יש לי שוט גן. למה אני אשרח? שמעו, זה כיף. נכון, זה כיף? כן, כאילו לגובה התכוונת. זה מה שבאמת קרה. אני לא יכול לכוון עליהם, אני עם אקדח. והנה אני בא. תקשיב, יש פה זומבי שרוף. יארין, חפה עליי, יארין. בינתיים הציל אותך. אפילו... לימון. עוד אותי, אוכל בי. מי האידיוט? אני רואה אותך, מי? אני בטח את זה רע. חפה עליי! שי, שי! שמישהו הציל אותי! אני עוזר לכם, חכה, חכה. יופי, טוב אתה, טוב אתה. יארין, אני בא, יארין. לימון, לימון, לימון. רק חפש שאף אחד להרוג אותי. וואי, פיצוץ לנו את הראש. חכו, אני מנסה להגיע לשם. מה זה, הוא זוכר על הרצפה? חכו, אני מנסה להגיע. יש, רובה. וואו, דיים! קיבלתי סנייפר. שמור, אני מפגר, שמור, אני מפגר, שמור, אני מפגר. יואו, הורידו מישהו פה, את מי הוריד? אני בא, אני חוזר, אני חוזר. חפו עליי! פאק! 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 חכו, אני בא! לא, לקחו לי את המאג, אה יופי, יש לי מאג. פאק יו ביצ'ס. אמא לבא זה. זה דברים שאמורים לעצור את הח... מי צריך עזרה, מי? אני! אני ויארין. יארין, אני בא, יארין. יאללה כבר, תביא את זה! יאללה, עכשיו הרובוטים האלה. תראה עוד זומבים! אוהל, יש פה כדורים, יאללה, לקחתי כדורים, יאללה, יאללה. לא! כל הזומבים פה נשרפים, חרות! יש, יש פה עוד מקום של תחמושת, יאללה, לקחתי. תראו, עובר ליד הזומבים, לא אכפת לו. הם לא נגמרים. יאללה בואו, בואו מהר, בואו. בואו אליי, בואו אליי, בואו אליי, בואו אליי. יש שם רובה, לקחתי רובה. קחו אותו, יאללה בואו אליי, יאללה. זהו, הזומבים שנשרפים מתפוצצים. יש הרבה יריות, אפילו. פאק, הם לא מתים, הם לא מתים, תקשיבו, הם לא מתים. תקשיבו, הזומבים פה לא מתים. הם קמים מהרצפה. לא, הם לא מתים, אני רואה בהם, הם לא מתים. אני פשוט אעבור אותם ואפוצץ את זה כבר. וואי, איזה רובי חיה יש לי. וואי, כיף לפוצץ אותם. לא, למה דווקא את מתאמו, באמת? יש עוד רובי. מה זה? יש לי רובי שם. פאק, פאק. מה אתה איתי? בוא אליי! אוי, מה זה מה אתה? זרו לו למות! עוד רובה! ארבע רובים! הנה, הנה, שוט גם! מי צריך עזרה? אני!
باتي يا ري بو يا ري تو تعال ما تبا بغانتو انا متير اتخا انا لا اخول اتير اتخا بوريا يا رين متى ايديوت نحن متين يا رين باك ازرا ازرا اني مت يا رين يا رين يا بغدان يا بوغد يا بوغد يا بغدان يا رين يا رين تا בוא מהר, יאללה שידור רק שהזומבים פה לא מתים מהמאג הזה אמא למה זה? מה? בוזוז בוא אחריי מהר יארי, נהיה תמבל אה, תדעו! אני עמד למה? איפה אתם? שיט! וואו, איזה פחד תצילו אותי! אני בדיוק גם לי, עכשיו אני מתאים טוב בסדר, בינתיים שאתם מעסיקים אותו שמישהו יבוא יציל אותי, מישהו שפנוי יש, בובי תודה, זהור מאחוריכם יופי איפה אתם? אנחנו עומדים למות יאללה ביי יופי, משהו פה טוב גם פה, בוטים חסרי משמעות או בוטים זועלים שמישהו יציל את ירין, אני לא יכול איפה אתם חכו, אני בא הנה אתם, לא? לא יודע וצריך עזרה כן, אני רוצה עזרה חכה, אני מוריד את הרבה טוב, תקשיבו, אם אתם רואים מה אני יוצא פה, אתם לא מבינים. בוא אלינו. יש פה איזה אחת עם קרחת, בוא עם קרחת. יש, לקחתי דובי. אה, טוב אתה. מה זה הדובי הזה? זה, אתה יכול להשיג עם זה טרופי. יש עוד רובי. שט, הו מיי גאד! וואו וואו, מתרסקים פה מסילות אחים, תבואו אליי, אתם לא מבינים ירין זה, ירין זה, טוב אתה מי לא מה הולך פה? שמישהו יציל אותו אלוהים ירין, קוטל הירין יש לי משהו שאני עושה בעריכה ואז אני יכול... אוי, אני רץ מהר שמישהו יציל אותו, יופי שי, מה זה שי, אני לידך פאק, תציל אותי זה מה שהיה צריך לעשות, יאללה זהו, ניצחנו נגמר? כן, זהו, עברנו כאילו, אבל לא את כל השלב את הקטע רק תחכו פה, כאילו, זה, תחפשו, צריך להיות לנו משהו טוב Oh my god! Oh my god! זה משהו טוב? אתה אומר לי משהו טוב, אני רואה פה זומבי. לא, מה הקשר? כאילו, משהו בשביל להשיג נשקים. חכה, אולי אחרי זה. שי, תפסיק להתקדם, יורידו אותך ואתה צריך שזה. אני מנסה לעשות פה את העבודה הכי טובה, אבל... בין אלף, הם מתים. אני מת. מי צריך עזרה? מי? יארין. וואי, אני צריך עזרה כולם מתו, אני צריך עזרה, כולם מתים תקשיבו, נשארים פה רימון פאק, זה רק תהיה מה, לא רוצה שזה עם משתיק כמון הם לא נגמרים, מה זה? זה זומבים הם באים מהאדמה אני בא טוב, אני מחפה עליך בינתיים, שלא תמות אני מבין, יש לך קרחת גם לכם אני לא יודע, אתם גם, אני גם? כן, לכולם יש ירין, אני בא ירין אנחנו נראים כמו זונות עם קרחת אני מרחיק ממכם את כל הזומבים, תעצילו את ירין מי צריך עזרה? אני מזל לירין ירין צריך עזרה בעיני עכשיו ירין, אני פה ירין, איפה אתה?
חכו שמישהו אחד יחפה ושמישהו אחד יציל. הוא מיירי. טוב, אני, תורי. ירין לא קם, ירין מת! שי, אתה צריך עזרה? ברור שאני צריך עזרה, אני על הרצפה. מה אתה מכוון עליי, חצפן? היה. אני בא. תגידו שיקר! מה, שלושתכם פצועים? תציל קודם כל את נווה אחרי זה תיארין אחרי זאתי. רק אני חי. תצילו את האחרון. תפסיק לזוז. היי, בוא נזוז. אה, פורק! אה, לעזוב עם חרו, סוף סוף. היי, וואה. אם אתם רואים מה שאני רואה? כן. אה, זה שהוא חתך לו את היד, אני עשיתי את זה. כן, זאת המשימה הראשונה. כן. נעביר? כן. גם ככה אין פה כלום. חכה, מה אנחנו עושים את כל המשימות כאילו ביחד? אה, כאילו עושים סתם כאילו, אתה יודע. זה נייטמר, זה כאילו... אחרי שאתה עושה את הסטורי אתה מקבל את זה, וזה כאילו הסיוטים שהיו לו. אה, עכשיו זה עם הים, לא? פה זה הניו וור. מסכנים הרובוטים. תפוס את האיש הזה. כן. אה, תגידי גם. העברתי. וואו, איזה זומים הולך להיות פה נראה לי. אה, אין פה זומים. תורי, יום, מסתום את הפעמים, איזה מרגיש טוב. שי, למה אתה מת? הרגו אותי, הרוב אותי מחר אותה, תצילו אותי. חכו, אה, צריך לבוא? זה לא זומבי מהאידיוט. אופה. מה, לאן הוא ברח פתאום? כולם. איזה רכבת יפה. לא יודעים מה זה כבר, מה זה? אה, את הרובוטים? תרגו את כל הרובוטים האלו! פאק יו ביץ' הר... אני מת! תצילו! מהרובוטים כולם, יופי. אני יכול לעזור לך, מלא. תצילו את השני. מי פה? ניב נראה לי. נווה, קליק ניב. נווה, תעזרו לי פה, אני מבין. שהוא לא ימות, נו, יאללה, אנחנו בסוף. ירין מפקיר, אה? אני כבר לא רואה, ואני מנסה לרדוף אחרי הבן אדם הזה. ירין שומע אותנו? זהו, הגעתי עליו. אופה. עכשיו צריך לקבור אותו ואז עם כל נקודה סטיפיות. זהו. העברתי, סבבה? כן. כי זה באמת מעצבן הסרטון הזה. הנה, חכה, אחרי זה זומבים. זה הניו וורד, אין סיכוי שיש פה הרבה זומבים. היי, התחלנו? בטח. פאק, יש מה לך?
زومبي من هنا. ما يفهم بايف. תקשיב, אני לא יכול לחזור אליך, יארין. אני הולך ליארין, ולכולם. סומבי, פאק יו ביטר. שמישהו יבוא אליי מהר, שמישהו יבוא אליי מהר. אני בא אליך. יאללה. מי שבא אליי גם מרוויח רובה על הדרך. זומבים, זומבים, זומבים. באמת? עוד שלי. היה. אני מת. אני מוריד אותם. פאק יו ביטר, לא. אני מת. נו. זה כיף, אני אוריד רמה? פה אני חכי לשחק בסטורי, זה החלק הכי קשה. רוצים אני אוריד רמה? לא. תציל אותי ארין מהר. מי פצוע? ירין בג'ונגל. שי, אל תתקדם. איך הם קופצים? שי, יאומו, מה אתה הולך ישר? סתום דפל איתי על מקום גבוה, חשבתי אם לא קופצים, קפצו לי על הפנים. אני מציל אתכם, רגע. טוב, שמישהו יבוא לרמן. פאק, מה זה, אימא לי? אי אפשר איתם. טוב, שמישהו אחד יבוא אליי, פחות שלא אני לא אמות עוד פעם. פאק, יו ביטל. הם באים מאחורי. מה אתם עושים? מתתי גם. לא מתתי. קורה גרגה. מה אתה, שי? מה אתה רוצה שאני אעשה? אז אל תתקדם אליהם. לא התקדמתי להם, אני רוצה את זה. אני פשקט לי שם, ואז פתאום הם קפצו עליי. נשקים! לא, פאק, עזרה. חכה, אני בא. שיוש, איפה אתה? חפו עליך, מאחורי! יארין, עזרה. חכה, אני אלך לארין קודם. בסדר. חפה עליהם מאחוריך! חפה לא אומרים לך, אתה מסתכל עליי. ובורח. בוא לפה, יארין, בוא לפה, יאללה. אני בא. בוא כבר. נו תציל אותם! אותי קודם, אני אין לי חיים. ירין, מה אתה בורח? ירין, יא פחדן. סוף נשק כמו שצריך. טוב, מי שלקח את זה. אני יש לי עשר ג'יג, לוקחים את זה הפעם. עוד נשק. אין לי, אחי. כמו ש... אני עשר ג'י מזה. רימונים! משתגע, רימונים! תראו, מכות מיוחדות! וואי! אימא להם, עפים לאוויר! לא יודעת איזה, הם קופצים! חכו, אני כבר בא! מה זה הדבר הזה על הכיכרם? עזרה! חכו, אני כבר בא! חי, כולם מתים. לא, הפסדנו. נו. מי מת ראשון? נטה. חבל שלא עשיתי את זה מקודם. חכם אתה, אה? היה. יא אידיוט, מאחוריך היה! ומאחוריי היה! לא צריך עזרה. כולם! פאק, אני גם נצלנו. וואי, זה כיף. תראו מה אני עושה. בום, תמות עוזם ממך! בואו לפה מהר, בואו לפה, תראו איפה אני. מה בואו לפה אחרי אנחנו מתמודדים פה עם זונות? מה זה, הם זוכנים על המצפה, יארי, אני רואה אותו בן. זומבים! יא עצם בגרון, פאק יו! שי, צריך עזרה, פאק, גם אני מתתי, נפל. חכו, אל תבוא אליי, יאללה, זהו. נווה! זהו, בוא אליי עכשיו. אני הולך לנווה.
שוטגן, פעם! זהו, הגעתי לשם למקרה שנמות. אל תדאג לחפה. אם הלדה כזאת יש להם באלוהים, יש! תצילו. אל תדאגו, תמותו, לא משנה. בעצם כן משנה, תמותו כבר! מה זה, לאיפה זה הביא אותי פתאום? זה הביא אותך, זה הביא אותך, אל תדאג. תחיו אותי כבר. אני מת. מה זה, אני שם, כולם נפלו? כן, עוד אחד צריך ליפול. פאק, רק אני נשארתי? כן, תרוק את הזומים, יאללה. נפלתי. טוב אתה. זה מה שרציתי, שתמותו, ואז נחזור לפה. מה? למה מההתחלה? תקשיבו, מצאתי מחסה. שמישהו יבוא איתי, נווה, איפה אתה, נווה? אני בא. חפה עליי רק, חפה עליי! פאק. אמא למה זה? ששתיים יבואו אלינו. תצילו את נווה קודם, יהיה לנו מהר. נווה מת. נו. זה תומר. חשבתי שזה נווה. אתם מרשימים אותי, אני באתי לתת אתכם. מי עשה? דיים! שמישהו יציל אותי מהר, שמישהו יבוא אליי מהר! אני מציל אותך, אל תדאג. דיים, תמותו! תראה מה אני עושה להם, מה זה, איך יש לך את זה? קיבלתי את זה, רק תימא לזומבים. ועמדתי עכשיו ממלא זומבים. חכו, אני אנסה להרוג אותם. הם קופצים, אחי, קופצים כמו לא יודע מה. הם יכולים לקפוץ לי. תראו אותו, איך הוא יוצא מהאדם הזה, זבל. מתנו כולם. מה, רק אני נשארתי חי? אני מתתי. תקשיבו! כולם להתקדם עכשיו, תקשיבו, מתקדמים, זהו, יאללה, רוצו. מה הירים? אופה. לא. בובולה, כן. הוא מתחיל. בום! לא בום! עזרה. אני צריך את העזרה פה הכי גדולה. לא, מי, אפשר להחליף רובה שאי אפשר. אפשר שתרוג זומבים. וואי, קודם גם עקפנו את זה, בואו נעקוף את זה עוד פעם. אני הצלחתי להגיע לשם. חכה, אני בנווה. תשאירו לי את הרובה פה, תשאירו לי. שיט, נו, הייתי צריך אותו. אני בא. תראו מה אני עושה, תראו. עשיתי פה סדר בעולם הזה. מי זה מרתי? מרתי, לא. איזה פקטיארי! אין לי כדור ברובה. לא, עכשיו מההתחלה. כן, אבל אני לא סיבת שרובה, אבל אני לא יכול למצוא. נו, לגדול בשקט! טוב, מה אכפת לי שאין לך כדורים ברובה? פאק, נו, וואי, אני רוצה, זה משעמם. לא, מה משעמם? זה כיף, בגלל שאתה מת. כי אין לי רובה טוב.
גם לי אין רובה טוב אחי, אני פשוט רץ לזומבים. זה הקטע, אל תרוץ עם הרגוץ. זהו, שיש לי שיטה, בוא תראה. יאללה. אין פה זומבים! היה פה רובה עכשיו טוב, חבל לקחת אותו. עזרה! פאקינג די מסכן אחי, תראה כמה זומבים באים עליו. נווה! אוכלים אותי! משיק אותי! רוצו, רוצו, כולם להתקדם, יאללה בואו! מה להתקדם? תקדמו, תקדמו, לא רואים בעיניים, יאללה בואו! מקדמים עכשיו כאילו לא יודע מה, סבבה? סבבה, מתתי. וואי, עזרה! יארין ברח, יארין ברח! נווה. מה ברח? תצילו אותי. היית בורח. יואב, תראי מה אני אקים. יארין גם נת. פאק, אני לא יודע מה זה המחיה עצמי. יאללה, רוצו. בואו, מהר, יאללה. על הרכבת, עכשיו לרדת מהרכבת. עכשיו תרגו את הכבל! הלכתי לפתוח את זה, חכו, אתם תראו. פתחתי את זה, יאללה. מה פתחת? עזרה! טוב. פאק! תקשיבו, הורדתי רמה. נשאר בלי להרוג אותם. עזרה, תצילו אותי. אפשר, עכשיו הורדתי רמה, זהו. הורדת הרמה? כן, זה קשה מדי. מה זאת אומרת, הם ימותו ישר? לא, הם לא מתים ישר, אבל עדיין. יהיה פחות זומבים נראה לי. עזרה פה. יאללה, שוט גם. אוי, סוף סוף, יאללה, רבי, אקדח, אקדח! לא אותם! רואה את הרמה שלא יהיה הרבה אנשים כאלה? נראה לי. פאק יו. סנייפר. טוב, יאללה, שמישהו יבוא מהר. רוצו, רוצו לסוף, יאללה. פאק, הורדנו את כולם, יופי. חכו, אל תפתחו עדיין, אל תפתחו עדיין, סתכלו מה יש פה, מה זה הרובים האלה? זה מוציא לך רובה ברנדומלי. אז חכה, גם אני רוצה, איך אני מוכר? הנה, זה ככה, זה מסגר אותו חצי בוער, חכה, זה רובה שלי עכשיו משהו יוצא. לא בא לי אותו. לא רוצה, עוד פעם. מה זה הדבר הזה? מה? לא, למה פתחת יארין? חתיכת טמבל! יאללה, לקחתי. אנחנו פה בוחרים רובים והוא נכנס! משאלת המשאלות. די כבר, שי, תן לי גם. זה שלי, לא לקחתי כלום. גם אני לא לקחתי. די! חכה, אני רוצה טוב, חכה, אני רוצה רובה טוב, חכה. זה כמו קולות של סנטה קלאוס. סוף, יאללה בואו. טוב, עכשיו תורי. נו מה יש לך יארין, למה? גרוע. יארין, תיחנק בעזרת השם אמן, תראה מה אתה עושה! וואי, זהר, נווה מאחוריך! בוא, זהו, ברחו. יאללה, אני פשוט ברחתי, אין כוח. יאללה, אני מתחשד על הזין. תקשיבו, מי שבא לפה מת. אני מתקדם. מי שבא אליי מת. או שלא כל כך? או, שוט גן, יאללה. מה יצא פה? וואי, הם לא מתים. לא בא לי. מי עוד התקדם?
Oh my god! הטנקים מתפוצצים בפעם אחת. מה זה, לאיפה הגענו? עוד מקום. מקום יותר משוגע. עשיתי את המשימה הזאת גם. עשית את כל המשימות פה. אוי, מה זה? יופי, אני הורדת את כל הזומבים. מי, אני? או שלא, לא, אני הורדתי. אוי, מה זה, יש לי מסכה כזאת שאני לוחץ על זה אב אחד ואל אחד ואז קורה משהו, מה זה? כן, זה כוח מיוחד. יש מישהו יציל אותי? יאללה, פתחתי את... מאחוריך! פתחתי את הדלת, פתחתי, בואו. בסדר, פתחת את הדלת, אני הייתי מת. מי האידיוט שלא ראה מאחוריו? יאללה, תורידו את כולם, תורידו את כולם, יאללה. חכו, אני אעשה ככה שבוע למענו. אין פה תחמושת, ואין פה רובים. שלא יהיה, יאללה, אני אעשה אק. סוף, סוף, יאללה. תקשיבו, זה אחד הקשים. לא, תעבור, אני אגיד לך. רגע, אתם מסיימים את זה? אתם מסיימים. סתם, זה הקטע האחרון עכשיו, עוד קטע אחד. הנה, אחרי זה. זה לא קטע האחרון, נראה לי אפשר להמשיך כמה שבועות כמעט שנגמר המשחק. אפשר להמשיך, כן, אבל זה כאילו אמור להיות סוף המשימה. תעשה איקס. איקס, יאללה, אי אפשר. או אתה החושב הזה. טוב, זה יהיה קשה, זה יהיה קשה, זה יהיה קשה. אמא של הרובוט הזה מתה. שיבו, זה יהיה קשה, זה קשה, זה קשה. מה קרה, מה קרה, מה עושים? הכל פה זומבים, זה רכבת, זה מקום קטן וזה זומבים! עם הרובוטים האלה ואז גם עולים לתקרה, נכון? מה? עכשיו יש את הדבר הזה ואז עולים לתקרה, נכון? ואז מתחילים בהם שמה. או, אני בגג! שי, גאל. אני נזהר, אל תדאג. דניאל. יאה, תקרא. עליתי למעלה כבר. יו, אימאלה. תרוצו, תרוצו. שי, אני מאחוריך, תרוץ. אני זרקתי רימון. אימאלה. שי, רוץ כאילו עם מחר. אני רץ! לא, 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 עזרה, עזרה! אז לא לרוץ! תצילו אותי! תצילו אותו מהר! איפה הוא? באתי! שי, שי, אני חפה. מה, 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 מה? מה? נצלנו? לא, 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 לא. אוי, איפה אתם? אף אחד לא מת, יאללה, רוצו! אל תרוצו מאחוריכם, אני מת! מי, מי? עזרה. צילו, צילו, אני רחוק ואני... אני בא אליך. יופי! מי הגיע? מה, מי לקח לי את זה? הוא איזה אקדח, יפה יש לי. שי! תגידו שיש פה זומבים, יד מים. יאללה, פתחתי.
CTX. בום. לא, זה לא התפוצץ. בא לכם להמשיך אחרי זה הפסימה? בא לכם הפסימה אחרי זה? מתי זה נגמר, נו? לא יודע, עכשיו נגמר נראה לי. בואו נחזור לאונליין, זה משעמם. מה משעמם אותו דפוק? מילה זה כיף. אוי, לפה לא הגעתי. זה אחרי כל המשימה שנגמר. זה כאלה, אנחנו עושים עכשיו את כל העלילה, אתה מראים? זה הרבה זמן. אז אתה תעבור לעונן, אני גם שרוצה שיעבור לעונן. מה העץ הזה? עץ המשאלות. רגע, מוסיפו אותם לך? אני מקווה שאחרי הייתה זה נגמר. לא נגמר, היום, שכים אחר. מה אתם סתומים? אנחנו עושים את כל העלילה. בואו נצא. נו, זה משעמם נהיה גם. אבל זה משעמם, זה כיף. יאללה, בואו. עשיתי את זה כבר, יאללה, אני יוצא, בואו לאונליין. בסדר, בסדר, יצאתי. למה יצאת? יצאתי, זה מוציא את כולם, יא אידיוט. לא יצאתי. אז זה היה רשום שיארין אז. למה אתה יודע, יארין? חתיך טמבל. אז תנתק! בום, צ'קה, צ'קה. בום, בום, צ'קה, צ'קה. בום, צ'קה, בום, בום, בק. נפלה לי אוזי, איזה כואב לי! זה טוב?